אמרתי לכם תודה רבה שם בבית, אני פשוט רגעה אגיד תודה רבה, וואו זה מדהים. אז כן, מין מצב מאוד מוזר שכולנו נמצאים בו, תקופה מבלבלת ולא יודעת, מלאה בשאלות ואי ודאות. אני יכולה להגיד לכם שמה שמנחם אותי זה שכולנו באותה סירה, וגם כשיש לי רגעים כאלה קשים אני אומרת וואו, יש לו עוד מיליונים של אנשים רגעים קשים, לא רק בארץ, גם בעולם. אז זה קצת מנחם העובדה שכולנו באותה סירה, כולנו בזה ביחד. זה הזמן שלנו להתאחד, להבין שזה אולי איזשהו מסר מהיקום או משהו, לא יודעת. וגם להסתכל על הצדדים החיוביים, אני לא זוכרת מתי הייתי 24/7 בבית עם הילדים. זה גם, זה כיף. זה כיף, זה ממלא. אבל בהחלט אני מתפללת בשביל כולנו לחזור לשגרה. אז בואו נשיר. כמה פעמים? כמה פעמים שאלנו? מה קורה פה? כמה פעמים עוד אצטרך להסתובב ולגלות שאני בכלל לא מתקרבת לסיבוב האחרון, אז תן לי רק סימן קטן לדבות לי דרך בללכת. אני לא מבטיחה הרבה אבל רוצה רק לנסות, אז תן לי עוד סיבה ללכת ותן לי עוד סיבה לנשום, תן לי רק אותך, תן לי מנוחה להיות איתך כל היום. כמה פעמים אני עוד אסתכל סביב הגדשת, זה לא המקום אותו זכרתי בחלום, הכל סביב היה שונה, הכל היה תופס אמת. אני לא מתקדמת, אני כאן צועדת במקום, אז תן לי עוד סיבה ללכת ותן לי עוד סיבה לנשום, תן לי רק אותך, וחזרנו.